היי, כאן שוסר גיצ'נק ובילון מובילין. היום 21 לנובמבר 2020, עוד יומיים ביום שני, חוק הקפאת השכירויות בברלין. מיתנדקל גזץ נכנס לשלב האחרון. מיום זה בעלי הדירות חייבים להוריד לדיירים את השכירויות לממ... לרמה מומלצת בחוק. מיום זה לדיירים ניתנה זכות להתלונן על בעלי הדירות הממשיכים לגבות את השכירויות הגבוהות. יש אמירה מאוד מפורסמת של נשיא ארצות הברית לשעבר רונלד רייגן שאמר שהגישה הכללית של הממשלות אה, לכלכלה זה שאם זה זז אה, תטיל על זה מס אם אחרי הטלת המס זה ממשיך לזוז תפעיל רגולציה אם אחרי אה, הפעלת רגולציה זה קפא תסבסד את זה אז זה מה שקורה בברלין <coughs> בחוק מיטנדקל הממשלה, הממשלה של ברלין, אפשרה לבעלי הדירות שנקלעו לקשיים כלכליים בגין החוק להגיש ערעורים לעירייה ולבקש אישור מיוחד להעלאת השכירות מעל הרמה המומלצת. אז סנאט של ברלין לפני כמה ימים הודיע, ומאמר על זה יש בתיאור של הסרטון, אז סנאט של ברלין הודיע ש... בסך הכל בברלין יש כ-200 אלף דירות הנמצאות בבעלות הפרטית שמושכרות. מתוך 200 אלף, כ-1,500 בעלי הדירות יקלעו לדעתו של סנאט לקשיים כל... כלכליים בגין החוק. <coughs> וכבר בערך 600 בעלי הדירות פנו לסנאט בבקשה לאפשר העלאת הסחירויות בדירות שלהם. Uh, מתוך 600 דירות הסנאט אישר כבר. ל-165 בעלי דירות לעלות שכירות לרמה ממוצעת של 12 יורו למטר רבוע. סינאט דחה 5 בקשות, ועדיין כ-400 בקשות נמצאות בשלבים שונים של בדיקות. אז המלצה שלי היא, במידה והמשכנתה שלכם גדלה על, על השכירות שמותר לכם לגבות לפי החוק, תגישו בקשה לסנאט להעלות את השכירות לרמה יותר גבוהה. זהו, זה החדשות להיום. תישארו איתנו, תשימו לייקים, תשתפו את הידיעה ותירשמו לערוץ שלי. תודה רבה, ביי.